סיפרתי לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, היה לי שיחה עם איזה פסיכולוג, מאוד בכיר, והוא אמר לי, תוך כדי השיחה הוא אמר לי, אתה יודע מה הבעיה הכי הכי גדולה בלתת עזרה לבני אדם? הוא אומר, הרבה פעמים יושבים אצלי בני אדם, ברוך השם, אדם צדיק, מאמין. אומר, הרבה פעמים יושבים אצל בני אדם, ואני רואה שאני יכול לעזור להם. יש לי את הכלים לעזור להם. ואני לא יכול לעזור להם. למה אני לא יכול לעזור להם? כי הם לא מאמינים בעצמם. אומר, ברגע שאדם לא מאמין בעצמו, אי אפשר לעזור לבן אדם. אז אמרנו, כששמענו את הדבר הזה, הוא ביקש שנלמד את תורה של רבנו בפסיכולוגיה. כשראינו את הדבר הזה, שהוא אמר לי את הדבר הזה, אמרתי לו, תראה איזה פלא מה שרבנו אמר לפני 250 שנה. שזה היה בכלל דורות אחרים לגמרי. רבנו אמר, התורה הזאת, אז אמר לאלוקי בעודי, שאדם יאמין בעצמו ויראה את הנקודות הטובות שיש לו, זה התורה היחידה בליקוטי מוהר"ן שרבנו אמר, חייבים ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו עם התורה הזאת. תורות של התבודדות, רבנו אמר, התבודדות המעלה העליונה מן הכל, הכל, תורות מופלאות מאוד, ועל אף תורה רבנו לא דיבר בלשון כזאת חריפה וחזקה שחייבים ללכת איתה עד משיח צדקנו. כי רבנו ראה, בזה אנחנו ממש רואים באתגליה את הרוח קודש של רבנו שראה שבדורות האחרונים עיקר החלישות והנפילה של האדם תהיה ברגע שהוא יפסיק להאמין על עצמו. רבנו ראה את קליפת המלך שתהיה בדור הזה שרוצה להכניס בכל אחד את החלישות הדעת שהוא כבר לא יאמין בעצמו. זה אומר, כתוב הרבה, רבי צדוק ועוד צדיקים כותבים את זה, שזה העניין של האבון הידוע. האבון הידוע מכניס בלב האדם תחושות שהקדוש ברוך הוא כבר אין לו כוח בשבילך. תראה, תסתכל איך אתה מתנהג ומי אתה. ואז כביכול נמאס לקדוש ברוך הוא ממך, וזה מפיל חלישות דעת בלב האדם. אומר רבי נתן, וזה עיקר הנפילה באמת של האדם. מה זה נקרא נפילה באמת של האדם? שהאדם כבר לא מאמין בעצמו. אם אנחנו רוצים לדעת מה זה באמת נפילה, כי רבנו אומר, וגם הרבה תלמידי בעל שם טוב אמרו, באמת אתה לא יודע מתי אתה עולה, מתי אתה יורד, מתי אתה נכשל, מתי אתה מצליח, יש פה בלבול. אתה רוצה לדעת מה זה באמת נפילה אמיתית, ברגע שאתה מפסיק להאמין בעצמך. זה נקרא נפילה אמיתית. כל עוד האדם מאמין בעצמו, בוודאי שאדם יכול לנצח את כל המלחמות. לכן ההתחלה, כתוב על המלאק, ראשית גויים המלאק, הוא מהראשית, הוא מהראש, ראשית זה הכוונה מהראש, מהמוכין של הקליפה, וההתחלה של כל היצר הרע זה, שהאדם מתחיל להיחלש האמונה שלו בעצמו. לכן, כנגד זה, תחילת הקדושה הזה, שאדם יאמין בעצמו. וגם קרה מה שקרה, ועבר מה שעבר, ואלף אלפי פעמים כבר עבר עליי מה שעבר עליי, רבנו בא ואומר לך, בסדר, עבר מה שעבר, תעשה תשובה, צריך לעשות תשובה, אבל תדע לך, אתה חשוב בעיני השם, הקדוש ברוך הוא רוצה אותך ואוהב אותך, ותיזהר לו, אל תעזוב את האמונה הזאת. אחד הדברים שהכי רבנו מקפיד על הנקודה הזאת, שאדם מפסיק להאמין בעצמו, בדבר הזה.